ראינו בגמרא בירושלמי סיפור נפלא מאוד שמאיר לנו עד כמה גדול עניין התשובה שאדם מקבל בזיונות באהבה, עד כמה זה גדול. מספרת הגמרא במסכת פאה בירושלמי שרבי אליעזר בן הורקנוס היה אחד מגדולי חכמי ישראל, היה לו בבית בית תמחוי, מקום לארח עניים, לתת להם אוכל. במשך היום הוא היה יושב בבית המדרש ובני ביתו היו דואגים לאורחים. יום אחד, מספרת הגמרא, רבי אליעזר בא הביתה ושאל את בני הבית, היו אורחים היום? אמרו לו כן, היה קבוצה גדולה של אורחים. ודאגתם להם? אמרו לו כן, נתנו להם לאכול, דאגנו להם לכל מה שהם צריכים. מה הם אמרו? שאל אותם רבי אליעזר. אמרו לו, הם בירכו אותך. אמר להם רבי אליעזר, אם כך אין לי שכר גדול מזה. לא עברו ימים רבים, חזר רבי אליעזר הביתה ושאל את בני הבית, היו אורחים היום? אמרו לו כן. דאגתם להם? כמובן, נתנו להם לאכול, לשתות, כל מה שהם צריכים. מה הם אמרו? אמרה את הגמרא, אמרו לרבי אליעזר, הם כללו אותך. אמר להם רבי אליעזר, עכשיו יהיה לי שכר גדול על האירוח, לכולנו יהיה שכר גדול. שאומרים המפרשים שלומדים מהסיפור הזה דבר נורא, כשאנחנו מקיימים מצוות צריך לברוא למצוות כנפיים שיסכו להגיע למעלה, לבנות את העולם הבא של כל אחד ואחד, כי המצוות בונות לאדם את חיי העולם הבא שלו. לכל אחד יש שטח בגן עדן והשטח נקבע על פי המצוות שאדם עושה. מה מעלה את המצוות לגן עדן? מה מעלה את המצוות לחיי העולם הבא? כשאדם מקבל בזיונות באהבה, זה עושה כנפיים למצווה וזה עולה. לכן אמר רבי אליעזר, שבשעה שביזו אותו, אמר רבי אליעזר, עכשיו אני מצפה לשכר טוב, המצווה תעלה למעלה. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.